شال اتاو دوخه واخ شال سي ما اوتو شي ما سي اخر اوتو تتخيل يا بني ما شخصونا يا بني شرموتا سي اوتو سي يا بني شرموتا يا بني شرموتا سي اوتو يا خارا يا بني شرموتا داي لي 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 افتا بني مايم מים! איפה אתה אני רוצה להגיד שאלה שירה? מפה, מפה. מכאן, אז מפה! מכאן! תביא למים! תעשה לו את זה. וואי! אלוהים, אני באלם! כל הכבוד, אפרת. כל הכבוד. שמע, שיש לך אותו מדהים, אחי! תודה, כמובן. אני באלם! ימינה? בואנו! מה? אתה מבלבל הפניות! הוא על הספקטרום. אה, אמא! הוא היה בהנה אמא שלי! בוא, תתחיל את זה! תתחיל את זה כבר! וואי, אני אוהב אותו, זה אחלה אותו! אחי! וואי, הבקבוק משינו, פן, מה? זה BMW, זה BMW M4, נכון, אחי? זה BMW M4! בוא תראה משהו יפה. לא צריך, מה אתה עושה? תקשיב, אם אתה לא יודע להקשיב, אז אני... אז אולי תתחיל להיצא עם המנוע, מה? תסתכל מה קורה לאוטו, אני לוחץ עכשיו כל האוטו ירד. נו, באמת. יאללה, תתחיל להיץ, נו. יש מכוניות. יש כביש פנוי, תבנה שם, בוא, שמאלה. שמאלה, אחי. מה הבעיה שלך? אלוהים. אתה איפה שם מצלצל? אתה צועק, אני לא יכול לענות. איך אתה לא יכול לענות? שמה, יש לך אוטו יפה, איזה את האוטו שלך? אחי, אתה לא עונה! מה אחי? איזה את האוטו שלך? שנייה. יד שתיים? כן. אחי, איזה אוטו מרשים! שמאלה או ישר, לא? תוכל לפעות שם, פה ימינה! תתחיל להעיד! כן, הכביש פנו אליך! תתחיל להעיד, אחי, תתחיל! אתה דפקת את הלנצ'קונטרול, אחי! יש לך כך נפתח, נכון, אחי? כן, ככה, כן. כן, כך נפתח, רק שלא יופיע הטלפון. כן, ככה, תעשי עם הלנצ'קונטרול. כן, אני אוהב את האוטו הזה. וואו, אין לי מילים, אחי. תתחיל להריץ עוד. הנה. תעשה עוד קיקטאון מרשים. תעשה. אלוהים, מדהים! וואי, כמו חוי ספורט אמריקאי! וואי, אני הולך להביא לו אופל אסטרה, אתה יודע, אחי? אופל אסטרה? כן, 2023 אני מביא. כן, נראה אותו יפה! הנה, תעקוף שם את הסוסוקי, תעקוף! תעקוף! אחי, דפקת את הלאנץ' קונטרול! מה, אתה עושה פרסה? אתה לא? תתחיל להריץ עוד! אבל אין, יש כל שנייה כיכר. אלוהים! אין לאן לנסוע. שמע, היה את ההפגנות אתמול, קיצוניות באיילון. היה הפגנות באיילון, אחי, שמעתי זה בחדשות אתמול. הרבה מתפרעים שם. בגלל זה שפיטרו את יואב גלנט כשר ביטחון. פיטרו אותו? כן, נתניהו פיטר את יואב גלנט. תעקוף את הפוכטה! תראי! לא לעקוף, יש משטרה... לא, מה? אין מי! לא, זה פיקוח עירוני! אבל זה אותו דבר, פיקוח... זה פיקוח עירוני פה, מאחורה! אך, איזה אוטו מרשים! אתם ילדים קטנים? את לא מתערבת! תתחיל להריץ, זה כביש פנוי! תדבר יפה לאמא, אז לא? תתחיל להריץ! אין לי פאקינג מילים! האוטו שלך יפהפה! שמע אחי, האוטו שלך יפהפה, אתה יודע? תודה. בכיף! גם אתה. שמע, אני מכור למכונות גרמניות. אז הנה,
כזה גרמני. שמאל על הבית? לא, לא, תמשיך ישר, יש לך עוד פנוי, לא? הנה. וואו! כמעט תאונה! וואו! הכל בסדר! הכל בסדר, מה הבעיה? וואי, מה, אתה סוגר לי? לא, אני פותח, אם אתה לא יודע מה. די, צריך מזגן, אחי, די! די, חם בחוץ! די, חם בחוץ, וואו! חם! חם אש! פה שמאלה לבית? מה שמאלה? אבל אני רוצה עוד סיבוב! שלום! אבל אני רוצה עוד סיבוב! כן, שלום! הנה, הנה, הנה! תריץ עוד, נראה אותך! אני אצלם! אלוהים! איזה פאקינג אוטו מרשים! תעיץ, תעיץ! נו כבר! תעיץ, נו כבר! מה, את בלחץ אפרת? אני רוצה עד שהוא יחזור. בגלל, תגיד, עכשיו, עכשיו, תכווני אותי לחזרה לבית. למה? אני רוצה עוד! הנה עוד, יש לך לבית. מה, אתה רוצה נייר? כן, נייר. אני רוצה עוד סיבוב ב-BMW. עושים סיבוב, אנחנו עדיין עושים סיבוב. תעיץ, תעיץ, תעיץ. הנה, תעיץ עוד. הנה, קח נייר, יש לי רק את הנייר. אחלה! אחלה פאקינג קלאנץ' קונטרול בעולם! Welcome to the balagan. כסף ביס יש שם פופיס עכשיו שלם מפה כן מה זה אותו מהאלים? מה זה אלים? ננסה וסטייל קובן אל זה אוטו מרשים עכשיו וואה איזה אוטו אהבתי תביא טיס תביא קרזיר טיס קרזיר די אני רוצה לאוטופט של ההורים שלי של ההורים של אמא שלי אדוני אני רוצה לראות לך את הפאץ' של סבא וסבתא שלי פעם הבאה אוטו מפוצץ את המוח נבוא אליו עם השנייה אוטו מפוצץ את המוח אין לי מילים, מפוצץ את הפאקינג מוח הם מפוצץ את המוח על האוטו הזה מת